שלום וברוכים הבאים לוולפטים. אמרתי לכם שאני מתחיל משחק חדש, אז כן, משחק ממש מגניב, וולפטים. אז כן, אז בואו נבחר איזה קרב ואני אחזור אליכם. ביי. אוקיי, חזרתי. אז כן, אני יצרתי משתמש חדש במשחק, משתמש מיוחד, אז בגלל זה אני דרגה ראשונה, אתם רואים דרגה ראשונה. אז כן, אני די טוב במשחק, די אפשר. פעם היה לי שחקן בדרגה אחד הגבוהות, ואני ככה. Red team is now winning. אין פה כל כך אנשים. אם תסתכלו במפה אני שחקן 2. אז המפה Red team is now winning. המפה הזו די ריקה. רק אמרתי ריקה. ראיתי אותו. אני נשמע שראיתי פה מישהו. On rivalry mode. שיט. טוב, לפחות הרגו אותו. Red team is now winning. בחור הזה יש לי כוונת. שיט. טוב, אני לקחתי רובה אחד הגרועים. זה רובה טוב. Red team is now winning. שיט. יש לו רובה צלפים. אז הגעתי למסקנה שאני אפסיק קצת עם מיינקראפט. אני עכשיו אעשה על וולפטים הרבה, כי זה משחק ממש כיף, אבל קשה שאתה דרגה ראשונה, מאוד קשה. כאילו לא הייתי צריך להתחיל לשחק, ואת הקודם מחקתי, אין לי אותו יותר. כאילו הקודם היה די טוב. Red team is now winning. "25 seconds left." נראה לי שבזה אני אגמור את הסרטון שיגמר הקרב, כי זה רק היה סרטון התראה כזה. 10 seconds left. Red team is now winning. 2, 1, ביי ביי.